וואו, כל כך טוב פה, כל כך יפה. האנשים, הצוות, הנוף, התכנים. נראה כאילו ממש מושלם פה. תכלס, יש כאן כמה דברים מעצבנים. תדריך שמירה כל לילה, זה מעצבן. זה מעצבן, תדריך שמירה עם יוסי, זה מעצבן. זה מעצבן? אני אגיד לך מה מעצבן. לקום בדקה איחור לחץ של המנדס, לרוץ באטרף עם משחת שיניים על הפרצוף ולגלות שאני הראשונה שהגיעה. זה מעצבן. זה מעצבן? ללכת לשיעור, כולך ערנית עם כוס קפה ענקי ביד, להתיישב ליד נטע, ואז כל 5 שניות להעיר אותה. זה ממש מעצבן. זה מעצבן? אני אגיד לכם מה מעצבן. מעצבן שאחרי ששרדתי שיעור שלם של 1.5 שעות, אני רוצה לצאת לשירותים עם אשתו להתאוורר, ולכל יש חצי שעה של הודעות. זה מעצבן. זה מעצבן? כל טיול של המכינה, בבוקר, בלילה, לא משנה מתי, מבול. זה ממש מעצבן. זה מעצבן? מעצבן שכל פעם שאתה שוטף את המטבח, איך שסיימת, מישהו נזכר שהוא רוצה כוס מים. זה מעצבן. זה מעצבן? מעצבן שאני צריכה לשמור בהשכמה, ואני אומרת עם אלי שלא עבר שבוע נשק, ואז אני נתקעת עם הנשק כל היום. זה הכי מעצבן. זה מעצבן? מעצבן שבכל שיחת סיכום כולם מתחילים את מה שאומרים אין לי ממש מה לומר, אני צריך לחשוב טיפה, ואז מדברים 2 שעות. זה מעצבן. זה מעצבן? מעצבן להגיע באיחור של 5 דקות לארוחת ערב, וזהו, נעלם האוכל. זה ממש מעצבן. זה ממש מעצבן? כן. תורנות מטבח. זה מעצבן. זה מעצבן? להקשיב שעה לסיפור של גל ורק בסוף להבין שאין לו פואנטה, זה מעצבן. זה מעצבן? מעצבן שלכל הבנים פה יש רק קונדס אחד לעשות לנו, להוריד את המנורות מהקרוון. זה מעצבן. זה מעצבן? מעצבן שכל פעם שמדברים על סוף, טוב? אז איזה בת בוכה. זה מעצבן. זה מעצבן? מעצבן שרון צור משקר פה לכולם, בכל דבר, בטיולים, במליאה, במכינה, וכולם אוכלים את השקרים שלו. זה מעצבן. סתם רון צור אוהבת אותך. זה מעצבן? מה מעצבן? אתם רוצים לדעת מה מעצבן באמת? מה מעצבן? אוקיי, כשהולכת למישהו מהצוות וכל הזמן אומרים לי, מה, את מוותרת לעצמך, תעשי יותר, ואני כאן 24/7 ואני סופרת את השעות שאני ישנה בדקות. זה מעצבן? זה מעצבן? מה? מעצבן שיש 50 מעלות פה, אין חשמל, אין מזגן ואין וי-פיי. זה מעצבן. זה מעצבן? מעצבן שמדברים במליאה 3 שעות על חלב ובסוף גם ככה כולנו גונבים לחדרים. זה מעצבן. זה מעצבן? מעצבן שאני מתקשרת להורים שלי 3 פעמים ביום והם עדיין אומרים לי, מה, אבל אנחנו לא שומעים ממך. זה הכי מעצבן.